איזה מהממת את. מתוקה. יואו, אני בשוק. שלום, מתוקה, אלופה, גיבורה. אני את. אימא'לה. תקשיבי, את כבר ניצחת, את יודעת שאת כבר ניצחת. עכשיו זה רק ליהנות. תודה. אני משתדלת מאוד. מצליחה גם. ותחגגי את היצירה שלך, וזו יצירה של אהבה, ושל מלא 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 אור. זה שיר כל כך מרגש, שהוא ממש נתפר למידות שלך. תעלי לבמה, ובאמת, כמו שאת אומרת, את כבר יודעת הכל, תהני, את כבר ניצחת. את אור גדול, באמת. וונדר וומן אומרת לי. איך לך? ספרי לי על זה. וואי, תקשיבי, זו חוויה משוגעת קודם כל. מכינת עצמך, אבל אז את מגיעה לפה, וזה כאילו פי אלף ממה שדמיינת. כיף לי, אני נהנית, באמת כיף לי. כאילו כיף לי להיות פה, כיף לי להיות על הבמה. תמיד שלפני שאני עולה לבמה אני כזה לחץ, דופק לב והכל, אבל אני עולה ואז כאילו פתאום הכל נרגע וחמסה, טפו, תשתמשי גם בהתרגשות הזאת של הלפני, זה רק אומר שאת חיה ושזורם בחשמל. לגמרי. זה מלא אנרגיה, ואת תפרצי עם כל האנרגיה הזאת החוצה ותעממי את כולם כמו שרק את יודעת. איזה מספר שירת? 4. כי הרבה אומרים שזה כאילו מוריד לנו סיכויים לזכות, מוריד לנו זה. למה? כי זה כאילו מאוד מאוד מוקדם, אבל קודם כל ההצבעה נפתחת מההתחלה, שזה ממש ממש חשוב שכולם ידעו את זה. וגם, זה ממש תלוי בנו. כאילו, אם אנחנו, זה לא משנה, כאילו, יש שיר אחרון, יש שיר ראשון. נכון. זה לגמרי תלוי בנו, ושיצביעו. אמן, שכולם יצביעו לישראל. שיהיה במלא מזל, תעלי ברגל ימין ותעלי מכל רגע. מחכה לראות אותך. מחכה לראות אותך. תודה ענקית.